אנחנו רוצים להגיד שבוע טוב לרב ניר מנוסי, מחבר ספרי חסידות, ואיתנו על הקו. שבוע טוב הרב. שבוע טוב דנה, חנוכה שמח. חנוכה שמח, ברוך השם. על מה מדברים היום? ברוך השם, כן. אז אנחנו ניגשים תוך פרשה חדשה, שבוע חדש, שנקראת פרשת ויגש. ובעצם הפרשה הזאת מגיע השיא הרגשי של המפגש בין יוסף ושאר המשפחה שלו, איחוד המשפחות המיוחל. והפתיחה של הפרשה היא דימוי מאוד חזק למשהו מאוד בסיסי ביהדות, בחיים שלנו, של כולנו, שממש שווה ככה לפתוח טיפה. בעצם הפרשה הקודמת הסתיימה במין מתח כזה, כזה תלויים על צוק, יוסף הודיע לאחים שלו, הם עדיין לא יודעים שהוא יוסף, הם חושבים שהוא איזה מלך במצרים, והוא אמר להם שהוא ככה הפליל את בנימין בזה שהוא גנב לו את גביע הכסף, והוא אומר להם שבנימין צריך להישאר אצלו, והם יכולים לחזור, אבל בנימין צריך להישאר. וככה זה נגמר, מאוד במתח, בגלל שיעקב מאוד אוהב את בנימין, הוא הבן היחידי שנשאר לו, שעוד מזכיר לו את רחל, וזה ממש היה אוי ואבוי הכי גדול שהוא יישאר שם. וככה נגמרה הפרשה. הפרשה הזאת מתחילה כשבעצם קורה משהו מאוד גדול ליהודה. יהודה, שהוא בעצם הבן הרביעי, הוא לא הבכור, עוד לא ברור שממנו הולך לתת יום אחד דוד המלך ושושלת המלוכה, ופה הוא פחה יוצא לגדולה, מתגלה הכוח שלו, הוא ניגש, לכן הפרשה נקראת ויגש, הוא ניגש ליוסף, שהוא עדיין לא יודע מי, הוא לא יודע שזה אחיו, הוא זה שלפני הרבה הרבה שנים הציע למכור אותו, והוא ניגש אליו ומתחיל להתחנן, ולהסביר ולדבר בפרטי פרטים, איך האבא כל כך קשור בבנימין, בעיקר מאז שהאח הנוסף, האח שלו, הלך לאיבוד, שזה כמובן יוסף. וכל הדיבורים האלה פותחים את הלב של יוסף, עד שיוסף לא יכול להתאפק יותר, אומר למשרתים שלו המצרים לצאת מהחדר, ואז פורס בבכי, וחושף את הזהות שלו, ואומר שאני יוסף, ומיד זועק עוד אבי חי, כן, אבא שלו יעקב. אז אני מאוד מרגש, וזה מתחיל במפגש הזה, באימות הזה, בין יוסף שעומד פה על כס המלכות, ובין יהודה שניגש אליו ובעצם מוסר את נפשו, ומתנדב להישאר עבד במקום בנימין. עכשיו, המפגש הזה, השיחה הזאת, היא בעצם סמל למשהו הרבה הרבה יותר גדול ומשמעותי מאשר רק שני האחים האלה שמדברים. כי לאורך כל הפירושים, בעצם, שתי הדמויות כאן הם שני כוחות, אפשר להגיד, בחיים היהודיים ובחיי הנפש שלנו. ואגב, לא במקרה, משתי הדמויות האלה, יוסף ויהודה, יוצאים שני המשיחים המיוחלים של לעתיד לבוא. מיוסף, יוצא משיח בן יוסף, שאמור להיות איזה דמות מעבר כזאת בדרך למשיח השלם, ומיהודה יוצא דוד ומשיח בן דוד. אז יש פה מפגש משיחי, כן? עם איזה עוצמות של ככה גאולה, ושל אולי גם מלחמת עולם יכול להיות, אם זה יתפוצץ, לא בצורה טובה. יש פה איזה מפגש עוצמתי מאוד. אבל בעצם יש פה עוד משהו יותר בעומק. בחסידות בפנימיות התורה, כשמסבירים על שתי הדמויות האלה, יוסף ויהודה, הם מגלמים שני יסודים של טיפוסים באופי, שבעצם קיימים בתוך כל אחד. יוסף הוא הטיפוס, האב טיפוס של הצדיק. יוסף הצליח לעבור את מצרים ולשמור על הצדיקות שלו, על האמונה שלו. הוא לא חטא בשל פוטיפר, הוא לא חטא בבית פרעה, הוא לא חטא בבית סוהר. הוא מחובר למעלה, דבוק באמונה, דבוק בקדושה, ומהמקום הזה הוא משקיף על המציאות, הוא מאוד צדיק, מאוד טהור, מאוד זך. הוא ככה גם פה, הוא יושב על כס מלכות, הוא מסתכל מלמעלה לדברים, הוא מחובר אל הדברים השלמים והטובים, והוא מחזיק באמונה. ויהודה הוא הסמל של מה הפוך מצדיק, אפשר להגיד רשע, אבל פה זה לא רוצים חיובי. אז ההפך מצדיק זה בעל תשובה. בעל תשובה זה אחד שעבר דברים וחטא ופשע, ועכשיו מתחיל לתקן אותם. והוא בעל תשובה בכמה מובנים. הוא בעל תשובה גם, היה סיפור שלם עם תמר, ששם הוא התחיל דרכה ללמוד מה זה לעשות תשובה, ובעצם להיות ראוי לשמו יהודה מלשון הודעה והודעה. וגם עכשיו הוא עושה תשובה על זה שהרבה שנים קודם, הוא זה שמחר את יוסף, הוא זה ששיקר לאבא שלו, ועכשיו כדי שלא ילך עוד בן לאיבוד, אז הנה הוא בא מוכן להחליף את הבן הזה ולהשתאבד במקומו. אז הוא ממש דמות של בעל תשובה. עכשיו בעצם המפגש הזה זה מפגש בין שני הצדדים האלה ביהדות או בצד של כל אחד מאיתנו. אחד שמחובר למקום השלם והטוב ולאמונה, ושם הכל מאיר, כמו איזה מין פסגת הר, ששם הכל מאיר והכל טוב. ואחד שהוא נמצא בגאיות, הנקיקים, בחושך, ומשם הוא רוצה לטפס ולעלות למעלה. ובעצם רואים דבר נורא יפה, רואים שכל אחד מקבל משהו מהאדם השני. מה מקבל בעל התשובה מהצדיק, הזה שבא מלמטה לזה שכבר מחובר לאור למעלה,
הוא מקבל איזה בהירות של אמונה. רואים את זה בהמשך הפרשה, שיוסף מסביר לכל האחים שלו, אין לכם מה להתחרט, והכל היה לטובה, והשם שלח אותי, והכל בהשגחה פרטית, ואין לכם מה להצטער, הכל היה בהשגחה כדי שיהיה לכם עכשיו אוכל, ושכולנו ננצל. הוא מביא להם איזה פרספקטיבה, איזה זווית מאוד גבוהה, שמראה להם שדרך כל הקשיים, אפשר להיות דבוק ומחובר באמונה שרואה שבעצם בעצם הכל לטובה, אם תעלה למעלה, תשקיף מראש ההר, ותראה את כל התמונה, תראה שגם הקשיים זה חלק מזה סיפור יותר טוב עם סוף טוב. עכשיו, על מה להפך? זה מה נותן הצדיק לבעל תשובה? ברור, הבעל תשובה בא ללמוד. אז הוא בא ללמוד מהצדיק, מהחכם. אבל מה הבעל תשובה נותן לצדיק? מה יהודה נותן ליוסף? זה הכי יפה. יוסף, הצדיק, שמי שמרגיש שהכל בסדר והכל טוב והכל מושגח, מה חסר לו? ההרגשה של הדברים לא מושלמים ולא טובים ושבורים, ועדיין יש עוד גבהים, יותר גבוהים לטפס אליהם, ועוד אינסוף להגיע אליו. וזה אומר להתחבר למקום שבור, כואב, מתגעגע, שזקוק לרחמים. ומה, זה בדיוק מה שיהודה עושה ליוסף. הוא בא ומתחנה ומזכיר את האבא, ומזכיר את הכאב, מדבר על בנימין, מדבר על כמה אסור, אוי ואבוי, שזה ישבור את הלב של האבא. ובעצם מה הוא עושה? הוא מציף את כל העולם הרגשי של יוסף. יוסף בעצם חי כבר שנים במין הדחקה רגשית. הוא שם את עצמו במצרים, הוא קרא לבן הראשון שלו מנשה, מלשון שכחה, הוא לא רוצה לזכור את העבר שלו. הוא כאילו חי שהכל בסדר, אבל מה פתאום? הוא לא ראה את אבא שלו שנים, הוא לא ראה את האחים שלו. והדיבור הזה של יהודה, שהוא מחובר לכאב ולקושי כמו שאמרנו, לנקיקים התחתונים של המציאות, שהוא בא ומציף לו את זה, הוא מגלה לו, גם אצלך לא הכל מושלם ולא הכל שמח. גם אתה, יש לך כאב בלב, ויש לך געגוע. וזה בדיוק מה שקורה, הוא מציף לו את כל הרגשות המודחקים הרדומים, שמרגישים שיש עוד דברים עוד יותר טובים לשאוף אליהם, כמו איחוד המשפחות הזה, וזה בדיוק התוצאה שיוסף, הצדיק, המושלם שבא מלמעלה, לא יכול להתאפק פורץ בבכי, ובעצם נהיה בעצמו גם בעל תשובה. זה בעצם השילוב הכי טוב. להיות גם מחובר לאור של הצדיקות והאמת והדבקות, אבל גם מחובר למקום שמתגעגע וכמה לחידורים עוד יותר גבוהים, ולשלמות עוד יותר גבוהה. ואז הוא פורץ בבכי ובעצם מודה, יש לי המון כאבים שעוד לא פתרתי, והמון דברים שאני צריך להשלים ולתקן במציאות, להתחבר איתכם, להתחבר עם אבא, שכולנו נתאחד. וזה בעצם דבר שכולנו צריכים לזכור אותו, יש לנו רגעים שאנחנו למעלה, שאנחנו רגעים שאנחנו למטה. ולפעמים כשאנחנו למעלה, אנחנו פוגשים משהו שלמטה, התפקיד שלנו זה לבוא ולהרים אותו ולעזור לו. וגם כשאנחנו למטה, ופוגשים משהו מעלינו, יש לנו מה לקבל ממנו, אמונה וככה להזכיר לנו שיכול להיות יותר טוב בהמשך, ויש לנו גם משהו לתת לו. אנחנו בעצם מרעננים ומחדשים לו את התנועה הזאת שנקראת תשובה ותנועה ועלייה למעלה כל הזמן, כי תמיד יש לו עוד לאן לעלות. יפה. כל זה ככה לומדים ממש יפה מהמפגש המרגש הזה בין יהודה ויוסף, והלוואי שנזכה ממש לקחת את זה לחיים שלנו. אמן, אמן ואמן. ולחות חיבורים האלה. הרב ניר מנוסי, תודה רבה לך על הדברים המיוחדים האלה, ושיהיה לנו חגורים שמח. אמן, אמן, חנוכה שמח.